שלום חברים, הפעם נדבר על אחת המניפולציות של מנטורים, שמה שהם עושים, הם רוצים ממכם כסף, אפילו הרבה כסף. זה לא משנה מי אמר שזה הרבה, זה יכול להיות קצת, זה יכול להיות הרבה, אבל המניפולציה היא לא בזה שהם רוצים כסף. זה לגיטימי לרצות כסף, לגיטימי לבקש כסף, לגיטימי לבוא לבן אדם, להגיד לו תביא לי את כל הכסף שיש לך וגם את הכסף שאין לך ובתמורה אני אעזור לך, הכל לגיטימי. אבל המניפולציה שהם עושים זה הם מספרים לך שאת הכסף שהם רוצים ממך הם לא רוצים אותו בשביל עצמם. זה לא בשביל עצמם, זה בשביל לעזור לך, שהעצות שהם נותנים לך, שזה ייכנס לך למוח, בשביל זה הם צריכים את הכסף שלך. זה לא שאני לוקח ממך את הכסף בשבילי, זה ממש לא בשבילי, זה בשבילך אני לוקח ממך את הכסף שלך. שמעתם פעם מישהו שאמר לך, זה לא בשבילי, זה בשבילך. אני עושה לך טובה שאני לוקח לך כסף, אני עושה לך טובה שאני לוקח לך הרבה כסף, כי ככה זה ייכנס למוח שלך יותר טוב, עוד כל מיני חרטות כאלה ואחרות. אז זאת מניפולציה. למה זאת מניפולציה? ואני גם אסביר איך אפשר לבדוק אותה. נגיד שבא מישהו ואומר לכם שהוא רוצה סכום מסוים של כסף. עד כאן זה לגיטימי. לגיטימי מאלף אלפי סיבות שהוא יבקש כסף. מאלף אלפים של סיבות זה לגיטימי. ומי שלא טוב לו, יום טוב לו. ומי שגם לא טוב לו, יכול לפנות לאלוהים. יש אלוהים, הוא כל יכול, תתפלל אליו, שיעזור לך בחינם. אלוהים הוא כל יכול, הוא לא צריך לאכול, הוא לא צריך לשתות. תבקש מאלוהים עזרה. אלוהים הוא בחור טוב, כל מה שהוא עושה זה לטובה, תבקש ממנו עזרה, הוא יעזור לך בחינם. בכל מקרה, אני לא נגד זה שמנטורים מבקשים כסף, או רוצים כסף, הרבה כסף, זה לא נושא השיחה לחלוטין. נושא השיחה זה הטענה שאומרת, אני לוקח לך את הכסף בשבילך. זה לא בשבילי, זה בשבילך. אז אם מישהו אומר לכם כזה דבר, תגידו לו כמה כסף אתה מבקש. מבקש אלף נגיד. אני מודה לך על זה שאתה עושה לי טובה, מודה לך על זה שאתה עושה לי טובה, שאתה מוכן לקחת ממני 1,000 שקלים כדי לעזור לי, אני מודה לך על זה. אבל אני מבין ממך שאת הכסף הזה אתה לא רוצה אותו בשבילך, אתה רוצה אותו בשביל לעזור לי, זה נכון? כן, ברור, אני רוצה רק לעזור לך. אז לכן, מה שצריך לעשות זה להציע לאותו מנטור, להגיד לו, תקשיב, אני במקום 1,000 שקלים, אשלם 2,000 שקלים, מראש. אבל לא לך, למישהו אחר. אז להגיד לאותו מנטור, בוא ניקח עכשיו עמותה כלשהי של ילדים רעבים, של נשים מוכות, של מה שאתה רוצה, ונתרום את הכסף לשם. הרי בסוף אני את הכסף הזה משלם אותו בשבילי, זה לא בשבילך, נכון? אז למה, אם זה בשבילי, צריך לתת את זה לך? אם זה רק בשבילי וזה לא בשבילך, בוא ניתן את זה למישהו אחר. מה אתה אומר? הרי אתה אומר שאתה לא רוצה את הכסף בשבילך, אתה לוקח אותו בשבילי, נכון? אז נעשה הפוך. את הכסף שאני נותן אותו בשבילי, ניתן אותו בשבילי לגורם אחר, לגורם שלישי, לאיזה עמותה, לאיזה נזקקים, לאיזה משהו. אפילו ניקח אותו ונזרוק אותו לים, את הכסף הזה. בסדר? בוא נזרוק אותו לים. אתה לא תקבל את הכסף, אתה מוכן לעזור לי בחינם? אם באמת זה לא בשבילך בכלל, אתה מוכן לעזור לי בחינם? בואו נבדוק את הנושא. רוב המנטורים, אני מניח שיגידו לכם שלא, לא מוכן. כי הוא רוצה שהכסף יגיע אליו. זה נכון שיכול להיות שאתה מקבל תועלת מזה שאתה משלם לו כסף. זה נכון. נכון שיכול להיות שאתה מקבל הרבה תועלת כשאתה משלם לו הרבה כסף. גם זה נכון. אבל אם ב-100% שלא היה לו שום עניין שהכסף יגיע אליו, אלא היה לו אך ורק עניין שהכסף יצא ממך, אז הוא לא מתעקש שהכסף יגיע אליו. היית אומר לו, אין בה, בוא ניקח את הכסף, נזרוק אותו לפח, נזרוק אותו לים. אתה מוכן? אז זה מה שצריך להסביר או להגיד למישהו שעושה לכם מניפולציה של, אני בכלל לא רוצה את זה בשבילי, אין לזה שום קשר אליי בשום צורה, זה רק אני עושה לך טובה. ושוב אני אזכיר חברים, שאני לא נגד לבקש כסף, לקחת כסף, ממש לא. זה נושא אחר לחלוטין, למה וכו' וכו' וכו'. אבל כשמישהו מספר לך שהוא רק עושה לך טובה, וזה בכלל לא קשור אליו, והוא רק בשבילך, וזה אך ורק בשבילך, אין לזה שום קשר אליי, אני לא משתמש בזה בכלל, אני לא צריך את זה, אני לא משתמש בזה, זה רק כדי לעשות לך טובה, אך ורק בשבילך. אז אם אתה לוקח את הכסף ממנו אך ורק בשבילו, למה אתה רוצה שזה יגיע אליך? למה שזה לא נזרוק את זה לפח? ותחשבו על זה. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב מניפולציות של מנטורים, שקרים של מנטורים.
אינטרסים של מנטורים, כסף, לשלם כסף, להוציא כסף, רוחניות וכסף, כסף ואושר, איך לעשות כסף, כל מה שעולה בידיעתכם ולקבל מידע נוספה, שיהיה בהצלחה.